תודה, יאיר. האם מתחממים היחסים עם מצרים, אחרי שלמצרים יש שוב שגריר בישראל? עודד גרנות, אנחנו חוזרים אליך, ואתה מעדכן אותנו על פגישה מעניינת בין חבר פרלמנט במצרים לשגריר ישראל, ולא רק הפגישה המעניינת, גם אתה חושף מה נאמר שם. נכון, אז אנחנו מדברים על תאופיק עוקאשה, אחת הדמויות הכי צבעוניות במצרים, חבר פרלמנט ובעל ערוץ טלוויזיה אל-פראעין, דמות שנויה במחלוקת הייתי אומר. לפני כמה ימים עולה לשידור בערוץ שלו באל-פראעין ואומר כדברים הללו: יש נורמליזציה בין ישראל ומצרים, יש לפחות יחסים דיפלומטיים, אין שום סיבה שאני לא אזמין את שגריר ישראל במצרים, דוקטור חיים קורן, אליי לארוחת ערב הביתה, ואני מתכוון לעשות את זה. בואי תשמעי את הדברים כפי שנשמעו. הנה. أنا أرسلت دعوة إلى سفير إسرائيل في القاهرة علشان يتعشى عندي في البيت. كمية الحراسة اللي مع السفير الإسرائيلي قد إيه؟ 15 ضعف اللي مع أي سفير في مصر. مش نتاج اعتراف مصر بإسرائيل واعتراف إسرائيل بمصر من خلال معاهدة السلام 79. הפגישה מתרחשת אמש. השגריר מגיע עם אחדים מהשגרירות הישראלית, עוקאשה מביא צוותים שלו מהטלוויזיה, כבר מעלה הערב צילומים בסטילס, ומחר הוא מתכוון גם לעלות בערוץ שלו. אנחנו רואים כבר את השגריר יושב עם חיים עוקאשה. מה שמעניין, ואת הפרטים הללו אנחנו מביאים לראשונה, זה שבפגישה הזו עוקאשה ממשיך את הקו שהוא העלה בשידור, לאמור: אני רוצה להגיע לישראל עם עיתונאים, אני רוצה להתפלל באל-אקצא, אני חושב שצריך להיות שיתוף פעולה בין ישראל ומצרים. על דברים כאלה לא מדברים במצרים. בתחום החקלאות, הכותנה, הוא בא מתחום החקלאי. צריך לקרב לבבות. הוא רוצה להיפגש עם ראש הממשלה, למרות שהוא אומר שראש הממשלה לפי הערכתו לא מעוניין בהסדר של שתי מדינות, והוא אומר זה חבל כי זה נותן עילה לדאעש ולארגוני טרור אחרים לפעול נגד ישראל. תראי מירב, יש שתי דרכים להסתכל על הפגישה הזו. אחת, יוזמה עצמאית של חבר פרלמנט מצרי שרוצה קצת פרסום גם לערוץ הטלוויזיה שלו, ואז הדברים מסתכמים בכך. אפשר לראות את זה כבלון ניסוי שמשגר, והוא תומך משטר עוקאשה, שמשגר סיסי כדי לבחון את דעת הקהל במצרים שהיא עוינת לישראל. אם תקום מהומה גדולה הוא יגיד זה יוזמה עצמאית, אם לא אולי אפשר להתקדם הלאה. והייתי מציע אולי לנסות לקשור את זה להופעה היום להגשת כתב האמנה של השגריר חזם חיירת, השגריר המצרי הראשון בישראל אחרי 3 שנים של היעדרות. האיש הוא איש רציני, הוא מקורב לשלטון, לא מישהו שהיה באיזה ארץ נידחת. יכול להיות שזה מסמל משהו מבחינת כוונות המשטר המצרי. טוב, כוונות תחילה. עודד, תודה רבה לך.